יש לנו בחור בישיבה שהוא צלם רציני, ויש לנו כל מיני בחורים מוכשרים בישיבה. אחד הבחורים שלנו הוא צלם מוכשר, הוא צילם את הפרמולה, וקיבל כרטיסי VIP לצלם את הפרמולה 1. והוא מהחבר'ה, הוא גם קיבל כרטיס חיבוק משמעון פרס. וכרטיס נוסף, חיבוק עם אובמה. הוא טוען שזה רק לצלמים מיוחדים. והוא גם טוען שיש לו לשון ספרותית גבוהה ולא ילדותית. כל המתבקש וכל מי שראה את הבחור, הוא גם לא מתעורר מהחלום שלו. יש לו חלום של שמעון פרס מאוד גדול. צריכים כסף להציל אותו, המאפיה והשוק האפור רודף אחריו בגלל שהוא לקח הלוואות, בגלל שהוא לא שילמו לו משכורת. הוא לקח הלוואה מהשוק, רוצים לחסל אותו, הוא ברח לישיבה.